היי חברים, כאן מר שיפולת ואני הולך להציג לכם את איך הפכתי להיות... לא. היי חברים, כאן מר שיבולת וברוכים הבאים לסדרה אהובה מדברים עם שיבולת. אז מי שלא ידע, יש לי טיק טוק, כן כן, יש לי טיק טוק, אני לא דיברתי על זה אף פעם בערוץ כי הייתה לי סיבה מאוד טובה ללמה לא דיברתי על זה אף פעם בערוץ. אני רציתי לראות אם אני יכול להגיע רחוק בטיק טוק בלי להזכיר בערוץ שיש לי טיק טוק. פשוט אני יודע מבחינה שיווקית שאם אני מדבר על משהו בסרטון יש לזה הרבה יותר משקל מאשר סתם לזרוק את הלינק בדיסקורד ודברים כאלה. אז אמרתי לעצמי, כולם כרגע מדברים על הטיק טוק, בואו נראה מה אני יכול לעשות באפליקציה הזאת, האם אני יכול להפוך להיות טיק טוקר מוצלח. ואמרתי אולי שאני אביא לכם כמה טיפים לדברים שאני הבנתי בטיק טוק. אז קודם כל בואו נדבר על מה זה טיק טוק. טיק טוק זאת אפליקציה שאפשר בעצם ליצור בה סרטונים מאוד מאוד קצרים. ויין. מה? ובעצם החוזקה המאוד גדולה של טיק טוק זה שהסרטונים הקצרים האלה בעצם יש להם סאונד ואנשים אחרים יכולים ליצור סאונד על הסאונד שלכם. הרעיון באפליקציה הזאת היא שכל כך קל ליצור תוכן שהיא מאוד נגישה לאנשים, ואז בגלל שהיא נגישה לאנשים יש הרבה מאוד צפיות. אני אישית חושב שהמספר של צפיות יכול להיות מנופח קצת בטיק טוק. לא הגיוני לי שיש לי קליפים של סרטונים עם 200 אלף צפיות. כאילו, אני מצחיק, אבל אני לא עד כדי כך מצחיק. For so many years, I thought that there was something wrong with me. That I was the black sheep, and I needed to change my personality. And after a lot of time and consideration, I realized who I was. I'm a piece of shit. Water. הדבר העיקרי ששמתי לב זה בטיק טוק, בעצם אחרי שאתם פותחים את האקאונט, הסרטון הראשון והשני שלכם מקבל המון חשיפה. דוגמה. I used to be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see. הסרטונים האלה קיבלו חשיפה מטורפת. יש לי לפי דעתי לשני סרטונים הראשונים שלי 5,000 לייקים ו-10,000 לייקים ולא היה לי שום עוקבים אז. אז זה הכל כנראה מה-For You page. אני התחלתי את הטיק טוק בעיקרון בתור סוג של אירוני כזה, כמו כולם. אמרתי, אפליקציה חמודה, בואו ננסה לראות, נשחק עם זה קצת. ואני חייב להגיד לכם, הפלטפורמה הזאת היא כיפית. היא כיפית ממש. אם אתם רוצים אתם מוזמנים לעקוב אחריי. אני מנסה לקחת את זה לכיוון שונה מכל הריקודים שאנשים עושים שם. אני לא פוסל את זה, זה לא הסטייל שלי פשוט. יש הרבה מאוד יוצרי תוכן שעושים את זה מאוד מאוד טוב. אין לי חוש קצב, אני לא. אז הטיק טוק היא פלטפורמה מאוד מאוד חמודה. יש כמה טרנדים שאני מאוד מאוד אהבתי בטיק טוק. Basically all you have to do on TikTok טוק is just like say fuck it. I don't care if this is entertaining, or even if it makes sense, I don't care. I'm gonna post this. So that's what I did. And... יש מלא דברים כאלה, ויכול להיות שאני נשמע קצת כמו בומר כשאני בעצם אומר ובעצם מסביר את הדברים האלה, זה כמו להסביר בדיחה לפי דעתי, אבל פלטפורמה מאוד כיפית, יש בה בעיקר בני נוער, אני נחשב זקן בפלטפורמה הזאת, אבל אני מאוד נהנה. סבבה חמש, סבבה חמש.
Apar Tip Redact. What? Apar Tip Redact Scavern. What are you talking? Raverdit Scavern. מבחינת טיפים לטיק טוק, קודם כל תאורה. תאורה זה אומר הכל. יש לי פה את התאורה של הרינג לייט שלי, זה בגלל שאני עושה הרבה מאוד סרטונים מול המצלמה. חשוב. אני לא יכול להגיד את זה יותר פשוט מזה. תאורה גורמת לאנשים להיראות יפה, ובטיק טוק אנשים אוהבים שאנשים נראים יפה, אז כן, תאורה זה חובה. תנסו לתכנן דברים שאתם עושים. יש הרבה מאוד אנשים שפשוט נכנסים לצנה בלי לתכנן, אז הביאו צילום על הפנים. אני מנסה כמה שיותר פשוט לבנות הצנה לפני שאני לוחץ על אקלט. יכול להיות שזה רק אני, ויכול להיות שזה לא כל כך קריטי אם אתם עושים סרטוני ריקוד ודברים כאלה, לא בטוח, אבל מבחינת הומור וכאלה, זה מאוד מאוד משנה לפי דעתי הפריימינג של הסצנה, ובעצם הזווית צילום, וגם התזמון. מן הסתם יש קטע מאוד גדול בתזמון, במיוחד אם אתם עושים את זה עם שירים ברקע, שאתם צריכים לעשות תזמון מדויק. לא הצלחתם, זה קצת במקום אבל זה לא נוגע בזה, תנסו שוב פעם. תנסו שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, ובסופו של דבר אתם תצליחו וייצא לכם אחלה של טייק. אז זהו זה להפעם. אני הייתי מר שיבולת, היוטיובר, סלש טיק טוקר, סלש אינסטגרמר? דוגמנית אינסטגרם? סימן שאלה. אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם, תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הגג. בום, והשגתי את הבטל רויאל כבר, והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.